נכון שכל כך נמאס לנו כבר מהפוליטיקאים שמנצלים כל הזדמנות כדי להצטלם בהקשר של המחאה ולגרוף לעצמם עוד קולות אוהדים ולהיחשב יותר סוציאליסטים. אז הנה כאן חברכם לפיד מהמאהל של צדק החברתי שנמצא כרגע ברכבת מרכז. אני הולך לעשות את המעשה שאף פוליטיקאי לא עשה לפניי. אני הולך להגיע לתוך המאהל, לא לחפש אף מצלמה ושום פוטו-אופ. אני הולך להיות פה ולא לעשות שום דבר. פשוט לעמוד ולא לצפות שאף אחד יתלהב מזה או יהנה מזה. גם אני באתי מהעוני, אני יודע בדיוק על מה מדובר. הנה, אני הולך לפגוש פה כמה מהפעילים היותר חשובים פה של המחאה, ואני פשוט הולך לא להתייחס אליהם. תראו איך אני לא מתייחס. כלום. זאת עשייה. זאת עשייה. אני פועל מהכנסת, מאיפה שבאמת נעשים דברים. אני לא צריך להתיידד עם אף אחד ולהגיד שלום לאף אחד. תראו איך הם כולם לא מקבלים יחס ממני. שום דבר. הנה הוא כלום. זה עשייה אמיתית. זאת פוליטיקה נקייה משחיתות. הנה, אני פה ואף אחד לא מתייחס. כן? עשייה אמיתית. עשייה אמיתית. נורא חם. למה לא מדליקים פה מזגן? אני לא מבין. עד כאן לפיד יאירוביץ'. תודה רבה לכם שהייתם איתי כאן ברכבת מרכז.